אם שם לך בנחת, לנו בנחת אחד מהשני. הבורסה עם לך ולך מהבורסה. צלם, צלם. רגע. בתיקי התנועה. אבא, אני ראיתי אני מרגיש באמת כיף בשם כולם, שיש לנו את הזכות, העונג והכבוד. להעניק לך את העזר, את החברות כבוד בבורסת היהלומים. אני חושב שתשאל כל אחד ואחד מהנוכחים כאן וכל אחד ואחד מהחברים למטה, מי באמת בין הכי ראויים לקבל את התואר הזה ואת הכבוד הזה מכולנו, זה אתה. לכן, בשם כולנו, קודם כל, תודה רבה לך. בורסת היהלומים הישראלית מתכבדת להעניק למר אליהו צפניה, חבר כבוד, כאות הערכה והוקרה על פעילותך ארוכת השנים ותרומתך לנושאי הביטחון ובענייני הבורסה. יישר כוח. דבר שני שלא נשכח, לא פחות חשוב. הכי חשוב. הכי חשוב, בדיוק ככה, יש לנו תג כחול שהרבה שנים חיכית לו. אתה מקבל עכשיו תג כחול שהוא אליהו צפניה, חבר כבוד. מה שאני רוצה להגיד, דבר אחד. אנחנו יושבים במוסד מפואר עם הרבה אנשים טובים ויש פה פעילות יוצאת מהכלל, יש עובדים יוצאים מהכלל, כשיש מפקד טוב יש חיילים מצוינים, כשיש מפקד רע יש חיילים פסולים, זה בדיוק אותו דבר. המוסד, מוסד מפואר, אנחנו נמשיך לשמור עליו. הוא היה כתובת. אם רצית לדעת משהו, פנית לצפניה. הוא מוכתב. הוא היה איש אמון, ואנשים האמינו בו מאוד, כמו שהוא ידע להאמין באנשים. כשאני נהייתי יושב ראש ועדת ביטחון, הוא היה בבורסה אדם שקוראים לו בר דיין. בר דיין היה, בואו נגיד, הייתי מגיד אותו אבא הרוחני של צפניה, החבר הכי טוב שלו, ואני זוכר שבערוב ימיו הוא בא אליי קובי, הוא אומר, תשמע, יש לכם בבורסה נכס, קוראים לו צפניה, תדאג, תדאג לו, תשמע לו, ותתייעץ איתו. אני מאחל לך הרבה בריאות, לך, למשפחתך, ובאמת מחכים שתחזור. את צפניה אני קיבלתי לעבודה פה. כי הוא עבר מהביטחון להיות בבית בורסה. דבר שלא היה נהוג לעשות. ואני אגלה סוד. מי שהציע לי לעשות את זה, הוא היום נשיא הבורסה. חיים.